תראו תעודות, פתח. יש תאונה קשה. תראה לי תעודות. יש תאונה קשה, אתם לא... תראה לי תעודות בבקשה. אחי, אני דרוזי מהצפון. תראה לי תעודות, אין בעיה. אני גם דרוזי. תראה לי תעודות. כל הזמן הזה יכולת כבר להראות לי תעודה ולסיים עם זה. תראה תעודה. תגיד לו שיפתח את הבגז'. תגיד לו שיראה. תגיד לו שיפתח בבקשה את הבגז'. אין בעיה, אז בוא נקצר את זה, אח שלי, תפתח את הבגז'. אתה ממהר? אתה ממהר? אין בעיה, פתח את הבגז'. תקשיב לי, פתח לי את הבגז', זה הכל. פתח את הבגז'. פתח את הבגז'. מבקש ממך לפתוח את הבגז'. זהו, סגור את המחסום, פתח לי את הבגז' בבקשה. תודה רבה. יפה מאוד. אירוע מציל חיים.